מהחיות העולמית, חיים עד העולם. יש הבדל בין שופטף ושואף. שוטף, הכוונה הכל בתנועה, הכל זז, שום דבר אינו סטטי. המציאות היא בתנועה. אפשר לומר שהמציאות היא קבועה, הכל קבוע. אפשר לומר הכל זז. והאמת היא ששניהם נכונים. יש קבוע, יש זז. אמנם פה כתוב הכל שוטף. ממש מה שהכל זז. נכון. הכל זז, אבל... לא הכל. פילוסופים יוונים. יש אמרו שהכל זורם. והקביעות היא אשליה. יש אמרו שהכל קבוע. והתנועה היא אשליה. ואנחנו אומרים, יש קבוע ויש שוטף. יש נצחי. ויש מתקדם. ויש נצח. הנצח הוא קבוע. הוא נצחי. דוד מלך ישראל חי וקיים. הוא קיים. אבל הוא חי. מודה נפנך מלך חי וקיים. טוב, זה הביטוי האחד, הכל שוטף. ויש הכל שואף. כי אם הכל שוטף, אבל שוטף לאן? והכל שוטף לחורבן, לקטסטרופה. לא, יש כיוון. הכל שוטף זה משל לחץ, אבל אין יגיע חץ. הכל שואב זה משל למגנט נמשך. הזכרנו פעמיים של ברקסון, שאומר הכל זז, הכל מתקדמות, הכל, הכל, הכל. אבל לאן? לאף. נף מקום, זז. אנחנו אומרים על ריבונו של עולם, שואפים על ריבונו של עולם. אם כן, הכל שוטף ושואף, הרבה יותר. עשיר. ועוז. ומלא תוכן. ומרץ. וישות. הם, כל אחד ואחד מניצוצי החיים שאנו מביטים עליהם ממרחקים מגבוה. כלומר, כל ניצוצי החיים הם הרבה יותר
מלאי עוז, חיים, ממה שאתה רואה. אתה לא רואה הרבה. וכל, ובאמת, הוא עשיר, כל ניצוץ הוא עשיר. הצמח הזה, אני רואה שהוא מלא חיים לו. קצת, קצת. בקושי צומח. והכוס הזה מלא חיים? לא. תקוע. לא יכול. כשאתה מביט ממרחק, מגבוה, אז אתה לא רואה. אבל באמת, הכל שוטף. אוצר החיים, שבבעלי החיים, כולם, מקטנה וגדולה, זה חיות. הנמלה, ספר הכוזרי, הנמלה, הנמלה. ירושלמי, רבי יוחנן היה רואה נמלה, היה אומר, חסדך הר הראל, הר, הרים של חסד יש בנמלה. גם אוצר החיים הסגור והחתום והנעלם, המוגלם בתוך, בכוח הצמחים והדוממים, בצומח, זה סגור, הצמח לא יכול לטייל. ובדומם בכלל לא רואים כלום, אבל יש כוח חיים. אין אנו יכולים לסמן את תזוזה מפתינית. מה שהוא אמר קודם, קודם אמר משפט כללי, עכשיו הוא מפרט. הכל הולך ושוטף, מזדעזע ושואף. עמוד קט"ו. באמצע. הכל הולך ושוטף, הכל מתעלה. קשב התעלות העולם, תקשיב ואתה תשמע התעלות העולם. תף רש יוד בית. תף רש יוד בית א', הכל הולך ושוטף, הכל מתעלה. עיין אמונות ודעות לרב סעדיה גאון הקדמה ה', אחד הרקליטוס קיים, קיים, לא יודע, כי כל הדברים נעים. הרקליטוס, אי אפשר לשתות פעמיים מאותו נהר. אמרנו ברכה ימה, ראיין הברכה, הכל זז. לא יודע, כתוב הרקליטוס בסוגריים. לא יודע אם זה סוגריים של הנזיר או סוגריים של רבי סעדיה גאון. לא משנה. עמוד תפרש למד א', הכל שוטף, מזדעזע ושואף, אין לכמן מאמר חמישי, התעלות העולם פרק א', נו ראינו. אפשר לקבל ספר. מאמרי הראייה. תודה רבה. מאמר מיוחד על הרמב״ם. לא. מאמר, יש שני מאמרים על הרמב״ם. כן, מאמר מיוחד. 105. תשובה על רב זאב יבץ, שטוען שהוא אחז בפילוסופיה היוונית. ואמר בין השאר שיש
חיות. עמוד 110. ומה שמשיג הרב המחבר, הרב זביאבץ, על רבינו, על מה שהחליט, הלכות של סודי התורה ג' ת', מורה נבוכים ב' פ' ד' פ'. שהגלגל הוא בנפש. מה זה הגלגל? איך הכוכבים לא נופלים? יש גלגל, ספירה, הם יושבים על הספירה, לכן הם לא נופלים. מחלוקת בגמרא, אם הספירה מסתובבת והכוכבים קבועים, פסחים, או הספירה קבועה והכוכבים גולשים על הספירה. כל פנים, הספירה לא קיימת, הגלגלים לא קיימים. זה אסטרונומיה ישנה, אסטרונומיה חדשה, גלילאו, קפלר, מי עוד? מי עוד אחד? לפני כן. לא משנה, אין גלגלים, זה לא קיים. אז איך הכוכבים לא נופלים? ככה זה המכניקה החדשה, מסתובב ולא נופל. מה? קופרניקוס. גם אם אתה שולח חללית מסביב לכדור הארץ, היא לא נופלת. אין גלגל. אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. הנושא שהוא גלגל הוא בעל נפש. אז הוא אומר, הנה מה שטוען עליו מצד סברה פילוסופית. לא לנו העסק למצווה של רבינו, ואיני יודע אם נמצא אדם בעל שכל ישר שיוכל לגזור החלטה ודאית שאין שם סיבה רצונית, חיה שכלית וכל תנועות הקוסמיות גם אתה. איך אתה יודע שאין נפש? יש לך הוכחות אחרי שנמצא גם כן כוח המושך הכללי, הגרביטציה, שהרי אנו מוצאים חיים בכל פינות שאנו פונים. אז איך אתה יודע שאין שם חיים? מדוע לא יהיו העלילות הגדולות, ואם המחלות כולן הולכות ומתבהרות שהן באות על ידי יצורים שיש בהם חיים, חיידקים, חי דק, מדוע לא יהיו העלילות הגדולות שבכל היש תוצאות של כוחות שהחיים ספונים בהם? איך אתה יודע שהם חיים? אומנם הדברים הללו הם נושאים פילוסופיים תיאוריים, אבל מה שבא הרב המחבר להתלונן על רבינו בשם התורה, כאילו הדעה הזאת שהגלגלים הם עוצרים בכוחם עוצרות של חיים הוא נגד התורה, זאת היא ממש שימת אור לחושר. ומי לא ידע שפשטן של הכתובים ושל מטבעות הברכות ודברי מדרשי חז"ל כולם כאחד מורים כדברי הרמב"ם, ש סיבות חיות, מלאכים, או שכלים נבדלים, הנם הכוחות המיניים ברצון השם, יתברך את כל התנועות הקוסמיות, וצבא השמיים לחמשת הרבים. ככה כתוב מדרשים, ככה כתוב בכל מקום. מדי לך שאין שם חיים. גם האריזל, חשבתי שהוא מזכיר את האריזל ולא... שיש נפש בכל דבר. טוב, אבל לכל פנים הבנו לענייננו. איזה עמוד אמרתי? 100? 110. גם אנו אין אנו יכולים להעריך את עושר פנימיותינו. מה? בהמשך הוא מזכיר את הרגע. בהמשך הוא מזכיר. היה את הכל לי בראש, איפה? בהמשך, דבר אפילו קבלה מסתורית, אפילו לא, אבל הרגע... איפה זה? בהמשך הפסקה? בהמשך הפסקה.
פסקה. ובכלל, אני הולכת לשאול כאילו בפשט כזאת. הרי אפילו הקבלה המסתורית על פי יסוד הזוהר והריזל גם כן אמרה, עץ חיים וכו' וכו', שיש שתי סברות עם הגלגניות. יותר נעלים בתוכן הוויה מכדור העץ ולפאר כדור הארץ, יותר נעלי וחשוב. והם הרי אינם יכולים להיות חשודים בנטייה יוונית לעומת חוכמת ישראל. אלא שבאמת כל הדברים הללו, הדבר התכלית. אז גם המקובלים. זה בעמוד 111. גם אז אתה לא הרבה יותר עשיר, אתה לא רואה, אתה לא רואה, אתה בקושי רואה בבעלי חיים, עוד פחות בצמחים, עוד פחות בדומם, אתה לא רואה. וגם באדם, גם אנו איננו יכולים להעריך את עושר פנימיותנו סתום וחתום ובעדינו, גם עולמנו אנו הפנימי. אדם בקושי מכיר את עצמו, מכיר אדם, הוא עולמנו במציאות. בקישור ספר חפץ סמוי, אתה מכיר את כל הרצונות הסמויים שפועלים באדם, בעולם שאינו עולמנו. אז יש עולמנו, אדם וכולו, ויש לו עולמנו, עולמות עליונים, בהכרה ובידיעה, בחדירה. אתה לא מכיר, אז אל תדבר. באמת הגול מלא אושר וגודל, הכל שואב להתעלות. זאת אומרת, שואף להתעלות זה שוטף ושואף, שואף לאיזה מטרה. להזדקר ולהתרומם. הכל אומר שירה. הכל אומר שירה. זה שאיפת העילוי. משבח. משבח, מגדל, מרומם, ומנסה, והכל בונה, עובד, משחזל, ומעלה, שואף להתאחד ולהתאחד. החיים, כלילי יופי וחוכמה, הרמוניה, יופי, אדירי גבורה בהופעה. מתחילים לא ממקום שכבר יש שם ביטוי של אומר והיגיון. לא... זה לא מתחיל ממה שאתה רואה. אתה יכול להגדיר אומר היגיון, כי ממחשכים. זה מתחיל מדברים לא ידועים. אפילו אדם מתחיל לפי האבולוציה מבעלי חיים ומחיידקים וממחשכים. מה שעשיתי בסתר, הקמתי בתחתיות הארץ, ודעתנו המשוטטת באחדות כל היצור מוצאת את גאון האדם בכל פינה. טוב, כל פינה היא משם מתחיל להתרקם האדם. ממרומי שחקים אמרי אדמה, ממעקי אדמה, השם יבדו חיי משפיל אף מרומי. במאפר, אתה בא מהאפר, אתה חוזר לאפר. למדה השאיפה העליונה, אותו דבר, שוטף ושואף. השאיפה להשלמות האלוקית, כלומר יש החיות העולמית, החיות האלוקית, יש חיים אלוקיים שמחיים את הכל. ולכן הפסקה הזו, כל הפרקים האלה, חיים עד העולם. בסוף ננצח את המוות. בסוף תחיית המתים. אז יש ברקסון הנף. אין אף חיים, אבל לאן? אין כיוון.
לא. הכל שואף אל ריבונו של עולם. שוטף זה הרקליטס. שואף זה אנחנו. השאיפה לשלמות האלוקית, השאיפה העליונה. השאיפה לשלמות האלוקית. בהתפתחות כל כוחותיה של הנשמה. ממלוא עוזה. הוא הכוח. הרודה. הדוחף את החיים. הרוחניים לסגודתם. ריבונו שלנו ברא את העולם נמוך, אבל ברא אותו עם כוח רודה, עם כוח מושך, שיגיע בעמוד תו קוף יוד ג' כרך פתחי חוכמה. העולמות נבראו בדרך שיוכלו לעלות ממדרגותם, כי לכך ירדו בזמן השבירה, כדי שיעלו מעט מעט, עד שיחזור הכל למדרגה, מדרגה שלמה. מראש יומות עולם הגלגל סובב, סובב רק לנקודה אחת, שהוא השלמות האחרון, שהוא בגאולה העתידה. מקום אחד הוא אומר הרמח"ל, זה כמו אורולוגים, שעון. שעון שעושה טיק טק טיק טק, וכל הזמן מתקדם השעון. היה חסיד לזוכר שאהב לשמוע את השעון. למה? כי כל טיק טק מקרב לי אם אתה משיח. כל טיק, כל טק. בעמוד תקוף חוות למטה, ההוויה ירדה בתחילה משמי מרומה עד עמקי עמקיה, ומתוך כך היא מוכנה לעלות מכל ירידותיה אל מקור שורשה. היא הייתה למעלה, אז היא יכולה לחזור. וכשם שעלייתה בהדרגה איטית, כך ירידתה הייתה הדרגית. והאורות העליונים, הראשיים, ניתקו מעט מעט, מכללות אורם העליון בעליונים. לאט לאט, העולם עולה, כמו הצמח, מצמיח ישוע, את צמח דוד אבך, וגם כל העולם צומח. מתפתחות כל כוחותיה של הנשמה, ואם לא עוזה, הוא הכוח הרודה. הדוחף תחם רוחני מתועדתם. בצימאון נורא לטל של תחייה. הקדוש ברוך הוא נתן תורה, כל המשרד התעלף. הביא טל של תחייה, קמו לתחייה. זה טל של תחייה. הטל הוא כזה עדין, זה לא גשם. תיזל. קטל אמרתי, עמוד שינקב זין. קיטל אורות תלך. נטיף תלה. כל יומה. לאתר דעית קרי שמיים. ובזימנין, מזומנים, מתאיה להחיה לזמנה דעתי. ומהות תלה מתקיימים קדישים עליונים. רוחה נפיק ממוחד אסתימה ויקרה רוחה דחיים. כמובן, ביוונית, בגרמנית, טל זה טאו. מובן. מה מובן? זה מובן מלאב, לא עוד עשרה עשרה. אז, בצמאון הנורא לטל של תחייה. זה אותו טל של מעמד הר סיני, וזה טל של תחיית המתים. מהאורה העליונה, כלול, כל המילוי המעשי והשכלי. מילוי מעשי, עושה דברים, ממציא דברים, חורש, חשמל, ושכלי,
לומדים, מתעמקים, מבינים דברים ותיאוריות. כל זה מהטל של דחייה. כל מה שנכנס בגבול הבחירה האנושית, אני פועל, בוחר לעשות טוב, טל של דחייה. ומה ש... כל מה שהוא למעלה מזה, אין בחירה חופשית. ריבונו של עולם דוחף. טל של דחייה. ההולך ומתגלה על ידי התעצמותה של הנשמה. הנשמה הולכת ומתעצמת כל הזמן בזיבה המקורי, הגנוז שהולך ויוצא. אי אפשר לה. כן. מי זה הולך ומתגלה? הטל של דחייה. מה? מי זה הולך ומתגלה? כל מה שהוא למעלה מזה, הכל, הכל, הכל. הכל הולך ומתגלה על ידי טל של דחייה. אי אפשר לה לנשמה, מנשמת החיים, שתהיה מסתפקת בקשת סדרים מעשיים. תיקונים, סוציאליזם, חברתיות, מדינה, ממשלה, מדינה, את כל אזרחיה, כל זה, כל זה. זה יפה מאוד, זה לא מספיק. תיקונים באורחות החיים והחברה, שצדק ויושר ולא יתעללו בעניים. ודאי כל זה מאוד מאוד חשוב. אבל זה לא מספיק. ובטבות מדיניות וקיבוציות. כל זה גוף בלי נשמה. אורות הקודש במקום אחר. הנצרות זה נשמה בלי גוף. והתיקונים החברתיים זה גוף בלי נשמה. מדברים, הנצרות, דברים גדולים באוויר, אבל לא מזיזים דברים. יש אוכל. אמת הדבר, שבזמן שכל אלה מרצה, של כלכלה. אנחנו מודים, כדור הארץ הוא מקולקל, עוול וסבל, נורא, נורא, נורא. מתי דיברתי על זה? שכחתי. יום חמישי בלילה. על עבדות. עבדות. פועלים, מסכנים, סובלים בעולם. 800 מיליון רעבים ללחם. מיליון ילדים מתים כל יום, כל חודש. תראה, יש עכשיו קורונה, מתו 2,000 אנשים במשך חודש וחצי. אבל ילדים מתים מרעב, זה כל חודש מיליון, למה אתה לא מתרגש מזה? כל חודש מתים מאישון 400,000. כל חודש מתים מאלכוהול 200,000. כל חודש מתים מ... איך קוראים לזה? איידס, מייל. אבל זה תפס תקשורת. זה גם הגיע לארץ כבר. מה? העולם, יש הרבה כלכלה, קלקולים. בוודאי שצריך לתקן. לא אמרתי לא לתקן, אמרנו לא להסתפק בתיקונים החברתיים, בסוציאליים, בפוליטיים. לא אמרנו שלא צריך, ודאי צריך. אמת הדבר שבזמן שכל אליהם במצב של כלכלה, מנועה היא מכמה אמצעים שיוכלו לעזור להשלמתה החטיבית. על הנשמה. מה הנשמה? אם כל הזה יש כלכלה, היא לא יכולה לעשות כלום הנשמה. מה אתה רוצה מהנשמה? אם יש סבל בעולם, ורשע, וכסל, וטעות, ועוול, וגוזלים, ושרייך סוררים, וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד, ורודף שלמונים, אז גם אי אפשר לנשמה להתפטר. נכון, כל זה נכון, נכון. אבל לא זאת היא מנוחתה ומגמת פניה. זה לא מספיק. אתה חושב שהגאולה זה שיבת ציון ובניין הארץ וקמת המדינה וצבא? זה הגאולה, זה התחלה. הגאולה זה קדושה עליונה,
זה בית המקדש, זה מדרגות יסי, עיליות, עצומות. אומר הרב קוק, מה אתה חושב? זה הגאולה שאנחנו ניצלים מרדיפות הגויים? גם זה דבר גדול, זה כל הגאולה. מקלט בטוח, זה כל הגאולה. לא של עם ישראל ולא של העולם. את האורה האלוקית אנחנו רוצים. השלמות המעשית והשכלית, גם המעשית, חברתית, פרקטית, וגם השכלית העליונה, גם הרגשית, גם התכונית, תכונית הכוונה המידותית, את השלמות במילואה היא מבקשת. הנשמה והנפש לא תמלא. משל לבת מלך שהתחתנה עם עירוני, אז הנשמה היא בת מלך, היא בת שממית, לא יכולה להסתפק בזה. מתקשרת היא הנשמה באור התשוקה העליונה, האלוקית, ריבונו של עולם, מתרפקת על אהבת יוצרה, מתרוממת היא ליהנות מזיו הרעיון, השכל והמחשבה, הדמיון והרגש, הקישור הנשמתי והשיקוע הנפשי בים האורה של אור תורה של מצווה. נשמתי ונפשי. נשמה זה עליון, נפש זה נמוך. אבל גם הנמוך הוא רוצה להיות מלא אורה. זה מה שהנשמה שואפת. זה שאיפה עליונה. לא שאיפה נמוכה. בחירות. כל המפלגות מציגות שאיפות נמוכות. בסדר גמור. אבל זה לא מספיק. אנחנו לא שוללים. צריך שאיפות יותר עליונות. התשוקה למקור החיים, החפץ האדיר של השתאווה בגוף הדמלכה, זה ביטוי בספר הזוהר תו רש ה' למד וב, זוהר חלק א' ריז, מקור חיים, רבי שלמה גבירול. הבקשה לפועל הראשון והליכה אצלו מתפשטת בכל דצחם ותנועת כל הכלליות. טוב. החפץ האדיר, התשוקה למקור החיים. תשוקה אל ריבונו שלם. החפץ האדיר של השתאווה בגוף הדמלכה. פעם אמר לי אחד, שכחתי שמו כמובן. איזה אידיאולוג. של הלכי. הוא הרבה פעמים ביקר, כי הבת שלו הייתה גרה שם. הוא אומר, הרב קוק, הוא מרחב להשתווה בגוף הדמלכה. צריך לפעול. לכי. אמרתי לו, כבודו קרא את אגרות הרב קוק? לא, רק אורות הקודש. הוא אומר, אגרות הרב קוק, אגרות, הוא מעשי, תעשה זה, תעשה זה, תעשה זה. מה, אבל זה אורות הקודש, זה שאיפות עליונות, מה? הוא אומר, להשתאווה בגוף הדמלכה. זה כזה להתרפק ברעיונות מופשטים. אתה יכול לפעול עם נשק, בסדר, בסדר. לשוב אל מקור המציאות. המאמר של הרב סטרליץ, התשובה בהסתכלות רבין, בסוף אורות התשובה הצהוב. היה תלמיד מרכז הרב, הרב שטרליץ, נפטר צעיר, גאון גדול. זה מורות התשובה, העולם, ירידה מאלוקיות לעולמיות, ומעולמיות לאלוקיות חזרה. זה היה התשובה. אז גם פה, לשוב, תשוב, אל מי לשוב?
כל אחד צריך לעשות תשובה, ואני לא הייתי חילוני. תשוב, היי. איגרת התשובה לבעל התניא. תשובה, תשוב אל היי, אל השם, אל המקור הכל. העליונה, התורה, החופשית, לא מצומצמת בצמצומי הוויה, האיתנה. במקור אין סוף. החפץ האדיר נטוע בכל היקום, בכל היצור כולו. הכל שואב, גם הצמח, גם הפרח, גם האטום, גם העכבר. הוא הכוח היסודי המגלגל את כל תנועות ההוויה. ההתפתחות. והמכונה המשכללת של היקום, המוציאה אל הפועל את כוחותיה בכל עולם, כל העולמות, עליונים, תחתונים, עולמות מוכרים, לא מוכרים, עולמות גלויים, עולם שלנו, עולם לא שלנו. ובכל שדרה לפי ערכה. והוא היסוד הפנימי, המניע את הגלגל התרבותי אשר לאדם, למפלגותיהם, הנה, בחירות, ולגוייהם. זה הכוח האלוקי שדוחה. בארץ אתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אבל רוח אלוקים מרחפת על פני המים. אומר התיקון אזור, תיקון המדע הוא רוחה דמלכה משיחה. כוח העילוי. והוא סובב והולך בכל היצור. לא יצא מכללו החלק יותר זעיר שבחלקים יותר קלינים, שבעבות יותר דלולות מעבר מזה. האטום, האלקטרון. ולא יעברו גבולו המוני עולמים נעלים ונרצים של שרפי קודש. גם המלאכים יש כוח עילוי. הרי לשחק והצילות יפת רוממות קודשים מעבר מזה. תשוקת היש והחיים הפנימיים היא חזות הכל, היא אכן חזות הכל, תוכן הכל, חמדת הכל. תשוקת התשוקות וחמדת החמודות לאור ואור החיים. לחלל ביסוד המקורי של כל עוז הוויה, להשתאווה בגופה דמלכה. אורות הקודש ג' למד. אילוי כל ההכרח התחתון לבוא לידי התחתית האחרון של ההכרח העליון. הכרח עליון. טוב, אתה לא תצא מזה. מה ההכרח העליון? להשתווה בגופה דמלכה. בזה אין בחירה חופשית. אתה יכול לשחר בחירה חופשית, להשתווה לאט, להשתווה מהר וכן הלאה באיזה דרך. הוא על ידי השתתפות הנשמות ברצונם, שהצינור הוא בייחוד נשמות ישראל, שיסוד הרצון האלוקי וחופש הבחירה מונח בקרתם ותהיית ליבם התכונית. זה פרק שנקרא הכרח והבחירה. ההכרח הוא מצד העליוניות המוחלטה. הנשמות הינן מתוכיות, מהתוכיות והרצון שולט בהם. וזה רז הבחירה. והמלאכים מוצקי ההכרח. והנשמות שותפות ברצונם על ההשתווה בגופה דמלכה. זאת אומרת, זה הכרח, אבל אתה שותף ברצונותך בהכרח. אז איך אני שותף לראות? כפה למרקי גיגית. זה הולך ומופיע דרך הרצון. אבל הרצון שלי הוא חופשי, כן, הוא חופשי. הוא רצון להשתווה בגופה דמלכה. הרצון החופשי. חופש הוא בחירה, לא כל דבר יש. טוב, עד כאן להיום. שין, עין, וב. טוב, למדנו שלושה דקים. יאללה.
גם שווה. בגלל חוק הכבידה. איך אתה לוקח אבן וחבל ועושה יאו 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 וזה לא נופל? כי יש בריחה והחבל אוחז. אז מה שמסתובב לא נופל. נתת לו פוק והוא רץ. כיוון שאין שם שפשוף. אם אני לוקח גולה ועושה פלופ, מתגלגל, מתגלגל. למה זה נעצר? שפשוף. אבל אם אין שפשוף, זה ממשיך לעולם. אין שם שפשוף, כי זה בריק. אז זה מסתובב, יש טיפה שפשוף. כי בכל זאת יש קצת חלקיקים וזה וזה, אבל זה אפסי. אז לאט לאט זה מעט תוך כדי עולה בארץ, סך המיליארד שנה, משהו כזה. עכשיו, אם אני אופי עושה ככה, זה רץ. עכשיו, אם אני עושה באוויר ככה, זה רץ. למה זה לא רץ ישר? כי זה מושך, אז זה נופל, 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 נופל. זה חוק הכבידה, ניוטון. ניוטון הוכיח מתמטית. זה רץ ישר, אבל מה זה הישר? הישר הוא עקום. יש לי שטח, יש לי שטח עגול, ויש מסילה. אני דוחף את הגולה, יאו, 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 נכון. הישר זה העקום. אז המרחב הוא עגול בגלל חוק הכבידה. אם לא היה חוק כבידה, אני זורק משהו, ממשיך ישר. אז זה מה שקורה. אם אני, כדי לצאת מכדור הארץ, אני צריך מהירות בריחה, 11 קילומטר שנייה. אם זה פחות מכך, 11 קילומטר שנייה, אני רוצה להגיע לכוכב מאדים, או לירח, אני צריך מהירות בריחה, 11 קילומטר שנייה. אבל אין לי דבר כזה. אם אני יורה דבר במהירות כזאת, הוא מתרסק. אז אני צריך כמה קומות. קומה ראשונה, נופל, אחר כך נדלק השני, מגיע לכוכב מאדים. ברוך הבא. זה שהלכו אסטרונום לכוכב מאדים, הגיע לשם, ירד. מסביב, יצורים ירוקים. הוא שואל במרכז, מה לעשות? קודם תבדוק אם יש אוויר. בסדר, תבדוק אם יש אוויר. יורד, מוריד את הקסבה. שומע שהירוקים צועקים, שבס, שבס! שזה לא נכון, אין שם נפש. רק חור. כן, אין נפש, יש באדם, אין נפש בדומם, בצומח, בחי, רק באדם. טוב, זה באמת רעיון עמוק. נאמר שיש נפש. זה לא נפש כמו שלנו. יש כוח חיים. אז הוא אומר שהרמב"ם מושפע על ידי הפילוסופיה. הרמב״ם לא מושפע על ידי הפילוסופים. אבל יש דברים נכונים שהפילוסופים אמרו, מה נעשה? תקבל את האמת ממי שאמר. לא כל מה שהפילוסופים אמרו זה לא נכון. חלק כן, חלק לא. עיין בספר המפורסם עולמות.
קריאה ביקורתית של הפילוסוף. כן. יש לי עוד ספר בדרך, אבל אין לי זמן לכתוב. כשאני נוסע לחוץ לארץ, כותב. אין לי נסיעה מתוכננת. מוכן טובות. אפשר להציע לתורמים? מה? אפשר להציע לתורמים? לא, זה היה...